צמיחה כלכלית, אז בעניין הזה מצטרף אלינו כעת עורך דין אילן ליבוביץ', חבר כנסת לשעבר, חבר ועדות כלכלה וחוץ וביטחון, הוא מומחה להשקעות נדל"ן גלובליות. בוקר טוב, אילן. בוקר טוב, ונקווה שיהיה שקט בהמשך. לגמרי, אנחנו כל הייטק אנחנו נלך ונגיד את זה, שיהיה שקט. אז ארצות הברית הצטרפה אתמול רשמית למלחמה. הבורסה שלנו שוב נצבעה בירוק. משקיעים זרים רואים את זה, הם רואים את הפגנת התמיכה של ארצות הברית. מה הם חושבים לעצמם? אני חושב שאנחנו נמצאים באיזשהו גל של עליות מאז תחילת המלחמה, ואנחנו צריכים להסתכל גם אחורה מה קרה בשנתיים האחרונות, ולא להתבשם ממה שקרה בשבוע האחרון, שזה אופוריה גם כשאת מסתכלת, אין פה השקעות מבחוץ, גם אם זה במניות בבורסה, אבל בסופו של דבר ההשקעות האמיתיות הן השקעות בהייטק, הן השקעות בנדל"ן, הן השקעות בתשתיות, ואת זה אנחנו עדיין לא רואים למרות כל המצב הזה. זה שמשקיעים או קרנות או גופים מוסדיים באים עכשיו ומשקיעים בבורסה ומעלים את המניות, אני לא הייתי מתבשם מזה ואומר, וואלה, אנחנו יצאנו מהמשבר. כן, אבל אם אמרת שזה אולי אופוריה זמנית, אז באיזה נקודה שוק התעורר והבין את המחיר האמיתי? אנחנו צריכים לראות מה יקרה בימים הקרובים. מה תהיה התגובה האיראנית להתקפה של ארצות הברית? עם סגירה של מצרי הורמוז, או אם, ודיברתם קודם על שרשרת האספקה, שזה ישפיע על מחירי הנפט, שזה ישפיע על מחירי התובלה הימית. מה יקרה אם החות'ים יגיבו כמו שהם איימו על האמריקאים, על המעבר בים סוף. כל הדברים האלה יכולים להשפיע על הכלכלה העולמית, שיהיה לזה אפקט גם על הכלכלה הישראלית בסופו של דבר. פה בתוך מדינת ישראל צריך לראות מה יקרה. דיברתם על העסקים הקטנים, מה יקרה עם הפיצוי לעסקים הקטנים? יש פה לא רק בתחום השרשרת האספקה, אותו ספר שלא יכול לקבל לקוחות, אותו משרד עורכי דין שהעבודה שלו נפסקה, או אותם מטפלים שלא יכולים לטפל כי אנשים לא מגיעים לקליניקות שלהם. כל הדברים האלה צריך לראות מי מפצה אותם, מי מניע את הכלכלה בחזרה. מה שקרה בתקופת הקורונה זה היה את אותם תמריצים, את אותם פיצויים שהמדינה נתנה. שאחרי זה לקחו להם את זה, גם צריך להגיד שזה הכי... לקחו את זה למי שדיווח לא בצורה, מי שדיווח כמו שצריך. אז ראינו ירידה מאוד משמעותית בבקשות בחרבות ברזל, ודרך אגב, אני כאילו שואלת את עצמי, אתה מדבר כל הזמן על הנושא הזה של ראינו בחרבות ברזל, היו כאלה שיצאו או הפסיקו את ההשקעות שלהם, או משכו את ההשקעות שלהם, או עצרו אותם בחרבות ברזל, והם מצטערים על זה היום. הם היום מסתכלים על זה ואומרים, וואלה, ישראל יודעת להתאושש מהר, והיום אנחנו רואים אחד הדברים שהבורסה, גם בעליות המאוד משמעותיות שהיו לה בשבוע האחרון, שחלק מזה, של אותם אנשים שאמרו, אנחנו מבינים שבישראל הם יודעים להתגבר על זה מאוד מהר, והם לא משכו את ההשקעות שלהם. האם יש בזה באמת איזשהו אפקט של למידה אין ספק שיש אפקט, אבל כשאני מסתכל על השקעות, אני מסתכל על השקעות שהן השקעות ממשיות. האם ישקיעו פה עוד בהייטק כמו שהשקיעו לפני המהפכה המשפטית? האם ישקיעו פה, יבואו חברות וישקיעו באמת וישימו כסף בפרויקטים נדל"ניים, בפרויקטים של תשתיות? אלה השקעות אמיתיות שיזיזו את הכלכלה ויניעו את הכלכלה קדימה. השקעה בבורסה היא השקעה הונית של להרוויח היום מעלייה כזאת או אחרת. היא לא השקעה שתביא את הכלכלה לכדי צמיחה בסופו של דבר. אבל גם ראינו את זה, אפרופו המדדים בעולמות הבנייה שצמחו בצורה משמעותית. שזה בדיוק הקטע, אף אחד לא חשב, יש לנו פועלים עכשיו, יש לנו חומרים שנמצאים, אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו אומרים, אוקיי, יש פגיעה, מן הסתם תהיה צמיחה, גם בעולם של התחדשות עירונית, גם בעולם של זה, ולכן אנחנו רואים את המדדים מאוד עולים, ואף אחד לא חושב האם בסוף זה יממש את עצמו, אלא לפעמים אני חושבת שהאפקט של הבורסה הוא אפקט של רגשות, של מצב הרוח, של אנחנו מנצחים ואז אנחנו קונים ומשקיעים, ולאו דווקא משהו שהוא מבוסס נתונים לגמרי בשטח. תראי מה קרה למניות כמו האזורים, כמו האורה, שעוסקות בהתחדשות עירונית, בשבוע האחרון העלייה של כמעט 20%, זה משהו שהם לא... מתחילת המלחמה, כן, אחרי שצריך להגיד, הם ירידה של 15%, היה ירידה של 15% מתחילת שנה, והם פשוט מחקו את הירידות, כן. בשבוע אחד. אבל זה סקטור אחד. השאלה היא, אם אנחנו משווה את זה עכשיו ל-2022, שבו, כמו שאני נוהגת להגיד, כל יזם חולם, אוקיי, עם לפטופ בבית קפה, שפכו עליו הרי מיליונים פה, רק על רעיון. אנחנו רואים שזה הפסיק. השאלה אם זה הפסיק רק אצלנו בגלל המלחמה, או שזה משהו מגמה עולמית שהשוק אומר,
טוב, הבנו, יפה, היה כיף, אבל עכשיו אנחנו רוצים לראות איזושהי הוכחת התכנות יותר אמיתית מאיזשהו רעיון או אפילו IPO. מה שקרה בכל עולם ההייטק הוא איזושהי ירידה מסוימת בהשקעות בשנים האחרונות, באמת כדי לראות התכנות, ובאמת ההשקעות הולכות לחברות החזקות, המבוססות, אלה שהוכיחו את עצמן והוכיחו התכנות. אבל ההייטק הישראלי תמיד היה כזה שהצליח למשוך את ההשקעות, ואני חושב שגם בעתיד זה יקרה. אנחנו צריכים להגיע פה לאיזושהי יציבות, לראות שבאמת המשק חוזר לאיזושהי פעילות נורמלית. עם סיום המלחמה הזאת, אנחנו גם אחרי שנתיים של מהפכה משפטית וחרבות ברזל, שאנשים נרתעו מלהיכנס פה, מלהשקיע בתחום הזה, וצריך לראות לאיפה אנחנו הולכים עם כל הסיפור הזה מיד בשבועות הקרובים, האם זה ימשיך והאם המגמה הזאת תמשיך ואפשר יהיה לחזור ולהשקיע כמו שצריך במדינת ישראל. ואולי בהפוך על הפוך, אנחנו גם פה בהצגת תכלית מרשימה ביותר של הסטארט-אפ ניישן. אם הייתי משקיע זר עכשיו שיושב ומסתכל על היכולות הישראליות, על המוח היצירתי, אבל אני חושב שיש פה איזה DNA שהוא מעבר לתעשייה הביטחונית. יש פה DNA של יזמים שחושבים מחוץ לקופסה, מעיזים, חושבים יצירתי, עושים יצירתי, ובאמת היה פה הצגת תכלית מאוד מאוד מרשימה. האם יש משהו בדבר הזה שימשוך משקיעים ויגיד, את הדבר הזה, את הצופן הגנטי המאוד מאוד מיוחד שיש פה, אני רוצה, אני מזהה אותו, ואני שם גם את הכסף במקום הזה, כי אני מבין שיש במדינת ישראל משהו מיוחד. היא באמת סטארט-אפ ניישן אחר. אבל את זה הם עשו, והם עשו את זה, ובשלב מסוים הם הפסיקו ונרתעו, בגלל שהייתה פה אי יציבות פוליטית, שהייתה פה אי יציבות ואי ודאות לגבי מה הולך לקרות פה בהמשך. זו השאלה, אני שואל, האם עכשיו... השאלה היא מה גובר, הסנטימנט של אני רוצה להשקיע כי יש פה מדינה עם פוטנציאל, יש פה חברה עם פוטנציאל, או הסנטימנט של אני רוצה את הכסף הבטוח, מה הבורד שלי יגיד לי בסופו של דבר. אני מפחד כי יש פה שינויים פוליטיים, כי יש פה שינויים משפטיים, כי יש פה שינויים חקיקתיים, ואני לא יודע מה יקרה לכסף שלי מחר בבוקר, או שאני הולך ושם את הכסף שלי all in. זו שאלה של סיכון שהבורד של אותו קרן, אותו גוף השקעות, יצטרך לקבל. אנחנו ראינו שבשנתיים של המהפכה המשפטית זה הוריד את הקצב, למרות זה שאנחנו סטארט-אפ ניישן, ולמרות כל הסיפור של ההצלחה של ההייטק הישראלי וההצלחה של התעשיות הביטחוניות, זה איפשהו ירד והתמתן. אבל מספיק להסתכל למשל על הסלון האווירי, על התערוכת נשק שהייתה בפריז, ומה שעשו לנו שם, ואנחנו נחבר את הצופים, שפשוט הרשו לנו השנה להקים דוכנים, אבל איך שסידרנו אותם, הם הלכו והקימו קירות גבס שחורים, כדי למנוע מבקרים להגיע לתעשיות הביטחוניות הישראליות. התעשיות הביטחוניות הישראליות כמובן עשו מהלימון לימונדה, וכתבו איזשהו אלביט מערכות, כתבה שמאחורי הקיר הזה נמצאת הטכנולוגיה הכי חד שאתם יכולים לראות, כזאת שאפילו ממשלת צרפת מפחדת ממנה. איילת שקד באה ואמרה, אם אתם רוצים לראות את התצוגת תכלית, פשוט תסתכלו לאיראן. לכן אני אומרת, צריך להפריד לדעתי מהתעשיות הביטחוניות שעכשיו, כמו הסקטור הנדל"ן, פורח, לעומת ההייטק הרגיל, המסורתי, בואו נקרא לזה ככה, שהיה ועדיין פעיל פה, ובאמת משקיעים אומרים, אנחנו לא יודעים מה יקרה, כי אנחנו לא רוצים לשלוח עובדים שלנו למקום שהוא בגיאופוליטי. כרגע, אלוהים יודע מה יקרה. נכון, וגם התעשיות הביטחוניות, בסופו של דבר זו שאלה גיאופוליטית. מה שקרה בסלון האווירי בפריז, זה בדיוק שאלה פוליטית, ובכלל לא שאלה של כלכלה, או שאלה של הצלחת התעשיות הביטחוניות. צריך להפריד את זה. אני חושב שהם עשו טעות, אני חושב שהם מבינים שהם עשו טעות. בסופו של דבר הביטן הישראלי משך הרבה מאוד מבקרים, דווקא בגלל מה שהם עשו. הוא קיבל פריים טיים ב-CNN, לא היה צריך להקים ביטן. אין שום סוף. אנחנו מדברים כל הזמן על השפעות פוליטיות, ואחד הדברים שאנחנו באמת ראינו, זה שבאמת מאז הבחירה גם של טראמפ, ואנחנו רואים גם את ההנפקות וגם את ההשקעות שמגיעות מארצות הברית. זאת אומרת, הרוח יכולה לנוע מצד לצד. זאת אומרת, לא שינינו פה שום דבר בחקיקה המקומית בשנה האחרונה, וראינו, אפרופו מלחמה שעדיין נמשכה בעזה והכל, ברגע שטראמפ עלה לשלטון בארצות הברית, פתאום נפתחו לנו הרבה יותר הזדמנויות, גם של ההשקעות שם וגם הכל. ודרך אגב, זה שהם באמת התערבו בתקיפה האחרונה, ובכלל נתנו גיבוי ישראלי שלא זכונו לו בתמיד במבצעים הקודמים,
רק יראה שבאמת המשיכות לא היו, זאת אומרת, לא הייתה בריחה של משקיעים, הם הבינו שיש להם גב כלכלי עולמי, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב ליציבות כלכלית שיש. אבל מנגד, קצת מילה דווקא מהמקום העורך דיני שלי, כן יש סיכון במהפכה המשפטית, זאת אומרת, משקיעים כן מסתכלים החוצה ורואים שבקלות הכסף שלהם לא מוגן על ידי מערכת חוקית מסודרת, שבקלות, אם ניתן לשנות חוק שהוא ברמת חוק יסוד / חוקה, ניתן בקלות גם לשנות משהו שיפגע בכספים שלהם שמוגנים על ידי מערכת חקיקה. מערכת החקיקה היא לא חומה בצורה שאי אפשר לפרוץ אותה, ולכן אני לא אשים את הכסף שלי במקום שאני לא יודע ב100% שאי אפשר לפגוע בו. אגב, דוגמה מצוינת לזה, הרבה השקעות של נדל"ן שהיום הם טרנדיות. תאילנד, כולם אומרים, קנה נדל"ן בתאילנד, קנה נדל"ן בתאילנד, ובעצם החקיקה שם לא מגנה על הזכויות שלך בשום דבר, ויש סיכון מאוד מאוד גדול בזה. תאילנד, מי שמשקיע בתאילנד, זה דוגמה אבל עובדה היא שברגש, עם כל החלום התאילנדי של בוא אני אקנה בית ואחיה את החלום, אנשים כן הולכים ועושים את זה. קופנגן היא מושבה ישראלית היום, מבחינת רכישות נדל"ן, וזה באמת לשים את הכסף שלך על קרן הצבי, לא פחות מזה. אז השאלה באמת, כמו שאילן אמר, מה גובר על מה? בתאילנד את לא יכולה להיות בעלים של נכס, את צריכה להיות 49% מהבעלים, 51% צריך להיות תאילנדי. זאת אומרת שתמיד יש לך שותף תאילנדי בנכס. וגם זה, בצו קטן של המלך, יכול להשתנות ביום, ואתה יכול פשוט לשכוח מכל מה שהשקעת. השאלה היא בדיוק איפה אתה משקיע. האם אתה משקיע במדינה כמו גיאורגיה, שהיא לא יציבה פוליטית, או אתה משקיע בבריטניה או בצרפת שהן הרבה יותר יציבות. אותה שאלה, אותו עניין, יש למשקיע שבא להשקיע בישראל. האם יש פה יציבות שמאפשרת לי להשקיע, ואני יודע שהכסף שלי בטוח, כמו שאני משקיע בגרמניה או בבריטניה או בצרפת, או שאני הולך ומשקיע באיזה מדינת עולם שלישי, סליחה על הביטוי, באפריקה, בגיאורגיה או בישראל. זה שהכללת אותנו במדינת עולם שלישי, זה יפה. עורך דין אילן ליבוביץ', חבר כנסת לשעבר במומחיות.